בגלל המצב הקשה שאנחנו נמצאים, וזה לא רק בגשמיות, גם ברוחניות, יש לנו הרבה הרבה מאוד ניסיונות, וזה גורם להרבה התמודדויות בין אדם לחברו. אם זה במשפחה, בין בעל ואישה, הורים לילדים, חברים, בעבודה, בסביבת מגורים, בכל מקום יש ניסיונות מאוד קשים בין אדם לחברו. אחת העבודות החשובות שלנו להתמודד נכון עם המאורעות, עם ההתמודדויות שבין אדם לחברו, זה על ידי שאנחנו נלמד, נבין שהרבה פעמים שאנשים מדברים איתנו לא כראוי, פוגעים בנו, מעליבים אותנו, מבזים אותנו, זה לא בא בגלל שראות הלב שלהם, זה בא מתוך מצוקת הנפש שלהם. לכן אנחנו צריכים ללמוד איך לקבל את הדברים האלה בשקט נפשי. זאת אומרת, לא להתפעל מזה שמאשימים אותנו, מעליבים אותנו, פוגעים בנו, לדעת לשתוק ולקבל באהבה, גם באהבה וגם בלימוד זכות. להבין שברוב המקרים, אם לא בכולם, ברוב המקרים, בין אדם וחברו שפוגעים בנו, זה מתוך מצוקה נפשית שהאדם הפוגע, הוא פועל ומדבר וחושב ומרגיש מתוך המצוקה הנפשית הזאת, ולא אשם בזה. אנחנו רואים שיש הרבה בעיות של שלום בית, הרבה בעיות של חינוך ילדים, הרבה מאוד התמודדויות בין אדם לחברו, מדברים שלא כראוי, מעליבים, פוגעים אחד בשני. העבודה של כל אחד מאיתנו להשתדל מאוד לצאת מהמערבולות האלה. אלה מערבולות רגשיות, שאדם בכלל לא יודע מה הוא מדבר שאדם נמצא בתוך סערה נפשית, רגשית, הוא בכלל לא יודע מה שהוא מדבר. העבודה שלנו זה להבין את זה, להבין שעכשיו אנשים מתוך המצוקה מדברים, הם לא מדברים, בן אדם הרבה פעמים אומר משהו, אחרי שתי דקות הוא לא זוכר בכלל מה שהוא אמר, זה היה הכל שערה נפשית, רגשית, בלב שלו, מצוקה בלב שלו, אז הוא הוציא דברים החוצה. העבודה שלנו זה לדעת את זה, להבין את זה, וברוב המקרים, אם לא בכל המקרים, פשוט לשתוק. זה עוד רגע יעבור. סיפר לי ידיד שלי שדיברו אליו לא לפי כבודו בבית, באמת דיברו איתו, באמת זה, אשתו לא ידע באותו רגע את רום מעלתו, אז היא פגע בו. הוא מאוד נפגע. הוא אמר לי, רציתי להגיב, אבל שתקתי. אחרי 5 דקות, שקצת נרגעו הדברים, אמרתי לה, למה דיברת אליי ככה? אז היא אמרה לו, אני דיברתי אליך ככה? אני לא אמרתי את הדברים האלה מעולם. אתם חושבים שהיא שקרה? היא לא שקרה, היא אמרה את האמת. היא לא זוכרת בכלל שהיא אמרה את זה. רוב הדיבורים היום, 3 דקות, הלכנו עם סטופר, בדקנו את זה. 3 דקות אחרי זה, אדם כבר לא זוכר מה הוא אמר בכלל. העבודה שלנו בזה, זה ללמוד איך לא להיכנס לתוך המערבולות האלה, לא להתפעל מזה. כי זה הכל בא מתוך מצוקות נפש מאוד מאוד גדולות, ועל זה רבנו אמר, עיקר התשובה ישמע ביזיונו אדום וישתוק. ללמוד לשתוק על רובה דרובה של המקרים שקורים לנו עכשיו. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.